אוניית המפלט מן המציאות יצאה בחצות מנמל חיפה. היא לקחה אותנו אל מחוץ למים הטריטוריאליים של ישראל. 90 קילומטר מהחוף, רחוק רחוק מהחדשות הרעות שמכות בנו יותר מ8 חודשים. בבוקר יצאנו אל הסיפון. הרובוט, שעתיד לשחק תפקיד קריטי בעלילה, כבר מתחמם התעמלות בוקר. האונייה שייכת לחברת אנרג'יאן, שבבעלותה אסדת כריש, אשר מפיקה כיום כמחצית מתצרוכת הגז של ישראל. אנחנו נמצאים 30 קילומטר מכריש, בשדה שקיבל את השם קטלן על שם הלוויתן. גם בקטלן התגלה גז לפני 2 אך הוא עדיין באדמה. כדי להחליט היכן הכי טוב להניח את צינור הגז, צריך לסרוק ביסודיות את הקרקעית ולהעביר את כל הנתונים והצילומים לדוקטור קרנית בחרטן. אני עובדת באנרג'יאן 5.5 שנים. יפה. זאת אומרת, 5.5 שנים את סורקת את קרקעית הים ודי לא רואה כלום. כן. וואו. האמת שיש כל מיני ממצאים לא מעניינים. כמו מה? זבל, מיטות שיזוף, אסלה. מה אסלה? איך הגיעה אסלה? אסלה. גם הייתה מונחת ממש יפה. כאילו מישהו ממש הניח אותה בזהירות עם המכסה סגור. לפני 10 חודשים הדוקטור קיבלה תמונת סונאר מוזרה. היה ברור שהממצא הזה, שאורכו 9 מטר ורוחבו 6, איננו טבעי. הוחלט לשלוח את הרובוט שיצלם. הוא ירד לעומק 1.8 קילומטר מתחת לפני הים, וחזר עם התמונה הזאת. ישר הבנת שזה קדים? אפשר היה לראות שזה קדים, אבל לא הבנתי מה גודל האירוע. עד ששלחתי את זה לקובי. לארכיאולוג קובי שרביט מרשות העתיקות עף הפקק. ברגע שזיהיתי את הקנקן, אני הייתי פשוט בהיי. זה היה רגע מכונן. אנחנו מדברים פה כנראה על גילוי מבחינתי מטורף. זה קבוצה של כלים שמסמנים כנראה שיש לנו שם ספינה תרופה. זה מרגש משתי סיבות עיקריות. אחד, אנחנו מדברים על קנקן כנעני מלפני כ3,000 שנה פלוס. אבל מצאתם כאלה ביבשה. נמצאו כאלה ביבשה, הכל טוב ויפה. מה שיותר חשוב בזה זה המיקום. זו ספינה שחצתה את הים התיכון וטבעה באזור הזה. תמיד סברנו שהנתיבים האלה עברו לאורך חופי הים התיכון. קרוב לקו החוף, לשמור על קשר עין, לצורכי ניווט עם החוף. ופתאום פה אנחנו מוצאים את זה ב90 קילומטר מהחוף. אנחנו מסתכלים סביבנו, אין יבשה. היו צריכים לחצות את הים. איך הם ניווטו? לנווט. חידה גדולה. קברניט האונייה שלנו הוא קפטן אולג מאוקראינה. ביקשתי ממנו להציג את עזרי הניווט שלו. We have a radar for the safe navigation. We have this gyro compass repeater. We have this GPS here as well. We have this magnetic compass here. לפני 3,000 שנה עדיין לא המציאו את המצפן. כנראה שקפטן הספינה הקדמונית, שטבעה בדרכה מכנען לאירופה, ידע לנווט באמצעות השמש והכוכבים. אולי סתם נסחפה? אנחנו מדברים על מרחק של 90 קילומטר מהחוף, זה לא מרחק שאתה נסחף בו. רשות העתיקות פנתה לחברת אנרג'יאן ושאלה אם אפשר, אם לא קשה, להעלות איזה כד או 2 מקרקעית הים. היה ברור לכולם שזה משהו שהולכים עליו. כשיש תגלית בסדר גודל כזה, אם זה באמת יתגלה שזה מה שזה, ולך, לנו, בתוך חברה, יש את היכולת לסייע לדבר הזה לקרות, אתה לא עומד מנגד. המשימה הוטלה על מהנדסת צעירה מאוקראינה שעלתה לישראל לפני 2. My mission was to prepare all works related to subsea operations. So how actually we'll get the jars up to the deck. המהנדסת אליה בחנה את הבעיה לעומק והחליטה. ראשון יורד לקרקעית הים סל פלדה צהוב, תחתיתו מרופדת בשקי חול, ולתוכו יכניס הרובוט את 2 הקדים באמצעות השפיץ של הטכנולוגיה, רשת דייגים.
כל העסק הזה יושב על אונייה יהודית עם מנופים וכל מה שצריך, כולל צוות של 40 איש בשתי משמרות. Who did the budget assessment? I did. How much is it? Yeah, let's say 200,000, the whole budget. שקל, דולר, יורו? Dollars. We're talking dollars. את יודעת מה המסקנה שלי? מה? שאתם מרוויחים יותר מדי, אם יש לכם $200,000 לבזבז על להוציא כד מהים. אנחנו לא רואים את זה כבזבוז, אנחנו רואים את זה כתרומה לקהילה. מה תגידי למנכ"ל אם תוציאו את הכד והתברר שהוא מאלי רק אקספרס. 2000 שנה? אז נצחק כולנו ויהיה לנו סיפור טוב לספר בשנים הבאות. יאללה, מתחילים. קודם כל, הסל. מיד אחריו יוצא לדרכו הרובוט. בימים רגילים, הכלי הזה מבצע עבודות תחזוקה, בבארות נפט וגז, בעומקים שאף צוללן לא מסוגל להגיע אליהם. המפעילים של הרובוט הם סקוטים, מקצוענים שהיה מאוד מעניין לשוחח איתם, אם הייתי מבין מילה אחת מהאנגלית שלהם. הסל הגיע לנקודת ההמתנה שלו, הרובוט יוצא לחפש את ספינת הקדים. טירוף. מה אתה רואה? אני לא רואה, אני שומע את הדופק שלי. מה אתה מצפה למצוא בקנקנים? אני לא בטוח שאנחנו נמצא משהו בתחולה כקנקנים, כנראה תוך כדי נפילה לקרקעית נפרצו, הפקק שלהם יצא והתחולה יצאה. אין סיכוי למצוא פה זהב או מטבעות, כי אנחנו מדברים הרבה שנים לפני שהמציאו את המטבעות. והנה אנחנו מעל אתר הספינה הטרופה. כל תלולית כזו, למעשה, על הקרקעית, מסמנת קנקן שקבור. קובי, איפה הסירה? עמוק מתחת. אנחנו רואים שיש שכבה נוספת של קנקנים. מתחת לקנקן ראינו, נמצאו עוד שברים. אז אתה מאמין שהסירה מתחת לכל הקדים? אני מאמין שחלקים ממנה, כן. חלקים ממנה, כן. מה שלא יתפרק בדרך, בירידה לספינה, כי אנחנו בעומק של כמעט 2 קילומטר. זה מטורף. אחרי סריקה וצילום של כל האתר, קובי בוחר את הכד שהוא רוצה להוציא. קובי, אתה כמו ילד בחנות צעצועים, לא? זה בחנות חרסין. זה מדהים, זה מדהים. הרובוט יונק את החול שהצטבר סביב הכד במשך אלפי שנים. It's supposed to be the other handle, yeah, should be two. אתה רואה? הידית הנוספת? כן. פה, מתחילה לצאת. יופי, אז הוא שלם לגמרי. חוויה. פשוט יפהפה וכלי מושלם. בדרך כלל, במרבית החפירות אנחנו מוצאים אותם ככלים שבורים ומתחילים תהליך של רפאות. ופה אנחנו רואים עשרות כלים כאלה פשוט תמימים. כאילו יצאו מבית היוצר והזמן קפה. לא חשבתי שאני אהיה במתח כזה בגלל כד. הכד נחשף, אפשר לנסות להרים אותו, אבל דווקא עכשיו בעיה רצינית. הרובוט נוטש ונקרא חזרה לסיפון. מה קרה? למה הפסקתם לעבוד? עוד של ה-GPS כרגע לא יציב. אנחנו לא יכולים לדעת בכל רגע נתון בדיוק איפה אנחנו נמצאים. אז כרגע אנחנו מחכים שעוד יתייצב. כדי לבצע את העבודה בעומק, האונייה למעלה צריכה לעמוד בנקודה קבועה ומדויקת למרות הזרמים, מקסימום 40 סנטימטר סטייה. אם האונייה נסחפת, הרובוט יטלטל למטה. שמירת מיקום האונייה נעשית באמצעות 6 מדחפים אשר נשלטים על ידי מחשב מרכזי. שיבוש ה-GPS בגלל הלחימה בצפון משבש את המבצע שלנו. כל תזוזה יכולה גם לפגוע באונייה הטרופה שאנחנו עובדים עליה. אז מה עושים? מחכים, שותים קפה, מסתכלים על השמש, מחכים לשקיעה ומקווים לזה. השעות חלפו בעצלתיים. האונייה על צוותה שבתו ממעש, ולכולנו היה יותר מדי פנאי להציץ בנייד, לשקוע שוב בחדשות רעות מהמולדת. עוד פנים צעירים ויפים שהותרו לפרסום. 1 בלילה. ה-GPS סוף סוף חזר והרובוט יורד שוב למים.
1.5 שעה עד שיגיע לקרקעית. הרובוט מעביר את הרשת מיד ליד. שיהיה לכולנו בהצלחה, הדייג מתחיל. אולי הנחיתה על הירח הייתה יותר מותחת. הסיפור חוזר על עצמו עם קד נוסף, ועכשיו למעלה. המסע חזרה יהיה זהיר ואיטי, 3 שעות תמימות. 6 בבוקר, הווזה היקרה בעולם מגיחה מן הים. לפני 3,000 שנה הייתה בנקודה הזאת באמצע הים דרמה גדולה. מים חדרו לספינה קטנה שהובילה קדים מארץ כנען. המלאכים, כנראה 4-5, נאבקו להינצל, בטח קראו לאלוהיהם עד שאפסו כוחותיהם והיו טרף לדגים. ספינת הקדים שקעה במצולות והייתה נשארת עבודה לנצח אלמלא קצת מזל והרבה סקרנות. האדם הוא יצור לא מובן. אין שום יעד בעולם הזה שהוא אינו מסוגל להשיג. שום דבר לא רחוק מדי או עמוק מדי או מסובך מדי. רק להעביר דור אחד בלי מלחמות, האדם עוד לא הצליח. זה כבר גדול עלינו.